אני אפרים אזורה, בן זבולון אזורה, בן רזלה, האמא שלי, אזורה, היא לבית צמח. לבית? צמח. איפה נולדת? מתי? נולדתי ב-1936. 1936 איפה? בדרנה. דרנה? דרה. דרה. זה בית שגרים שם רק וילות, ועל יד פיאצה די רומא, קוראים לה, המקום. בלוב. בלוב. ואחר כך היה... אתה הראשון, השני... לבית אזורה, אני הרביעי. ולפניך? לפני אח ואחות ואח ואחר כך אני. ואחר כך עוד אחד חמישי, זה מה שבאולגה. אז תספר לנו קצת על ההורים שלך, איך הם נפגשו, איך הם הכירו? איך הכירו? זה אני לא יודע. הכירו בטריפולי. בתוך קהילה יהודית? כן, לבית צמח. שם הייתה משפחה גדולה מאוד, בית צמח. כן. והם היו, קוראים לזה, היה להם חנויות בקונסרבטוריו. זה מקומות שאיטלקים עשו את המקומות האלה לחנויות שמוכרים לא חולצות, בערבית קוראים לה פרמלה. ואחד היה עושה צמיגים, וזאת אומרת, מוכר זהב. עכשיו, גדלת איפה? גדלתם, הבית היה בתוך שכונה יהודית, רחוב יהודי? לא, מתי שבדרה לא היה שכונת יהודית. אלא? שם איטלקים. אחר כך, עברו את הגרמנים בשנת 39. היית בן 3. הייתי בגיל 3, בדיוק עברנו לירושלים. היה לו בית בשער החנונה, קוראים לזה. כן. אז עברנו ההוא הלך לעזאזל הבית. שם, בדרה. בדרה. דרה, לא דרה. הדרה. ואז אנחנו גרנו ברחוב חנונה, והיה לו בית של ההורים שלו, ירושה. לאבא? לאבא, גרנו שם. ומשם הייתה מוזכרת הדירה. אבל שם, הזיכרונות שלך הם משם בעצם? כן. אתה לא זוכר מה היה בהדרה לפני זה? לא. היית קטן? הייתי קטן. אז נולדת בעצם לתוך המלחמה, קצת לפני המלחמה. לפני המלחמה. התחילה המלחמה ואיך זה השפיע על החיים? הוא לא השפיע. על החיים, אמא שלי, זכרונה לברכה, הייתה ב-39, היא נוסעת, מביאה, הרי משפחה גדולה, היא מביאה אוכל וזה מן זאוויה, קוראים מקום זאוויה. ואבא שלי ערבי. זה כפר יהודי. כפר עם הרבה יהודים. בדרה, וזאוויה היה, נכון, זאוויה יש כפר יהודים. יש עמרוס, יש דאווה, יש זנזור, יש גריין, כל אלה מכפרים כאלה, ערים כאלה. אז היא בדיוק מתי ירדה בטריפולי, עברו הגרמנים. ב-39. עברו הגרמנים, כל מי שהיה בכביש היו דורסים. אז היא נדרסה גם. על ידי הגרמנים? על ידי הגרמנים. ב-39. הם הולכים לגריין ולתוניס, משם. זה. הם יצאו ממצרים. אז אתה זוכר אותה בכלל? את אמא? לא. רק סיפורים. לא. יש לה
סיפורים, את האמת סיפורים מהאח שלי הגדול. הוא היה אז בן 17. ואז מה, באו לאבא ואמרו לו, אשתך... לא, הם לקחו אותו חצי שנה למחנה. מי זה להם? וקוראים זה, המחנה קוראים לו פרנש. אז הוא לקחו אותו האנגלים לחצי שנה שמה, לא חזר רק אחרי חצי שנה. ואנחנו בלי אמא, בלי אף אחד. מי טיפל בכם? אח שלי הגדול בן 17. הוא היה אחראי עליך. עלינו. היה לו, לאבא שלי היה פונדק העזים. גם. אז האח שלי, כשאבא לא בא, אז הוא התחיל עם העזים הוא, בעצמו. אז הוא היה רואה את העזים והוא גם מוכר חלב. והמשכנו. והמקום הזה, זה היה שם על ידכם, היו לכם שכנים יהודים, היו לכם... איפה? איפה שהייתם? דרה. לא. לא, בטריפולי? כן, היה לנו כבר. זאת אומרת, כשאתם הייתם עם האח הגדול... כן, הלכנו לדירה שהיא מוזכרת. אבל הוא יש לו פום אלבאב, קוראים מקום פום אלבאב, הייתה לו דירה שמה, אז עברנו לפום אלבאב. היה לו גם חנות של נעליים, סנדלים. אבל נגיד שבת, עשיתם שמה? הכל שמה. לא, אח שלי הגדול לא נתן לנו ללכת לאף מקום. לא לדודים, לא שום דבר. היה לנו 4 דודות ו4 דודים. ואתם, אז נגיד בית כנסת, הלכתם? כן. אז אתה זוכר? כן, פלחרה סגרה, קוראים לזה. שמה זה? זה הרובע הקטן. אז ביום שישי נגיד, הייתם הולכים עם אח שלך לבית כנסת? רק הוא, רק איתו. והולכים איתו וחוזרים איתו? רק זה. ועושים איתו נגיד... הכל איתו. ארוחת שבת? הכל הוא עושה. מה זה אומר? הייתה אחות אחריו, בת 14. אז היא למדה לבשל? כן, הכל. וטיפלנו רק בעצמנו. כל הזמן. עד שאבא חזר? עד שאבא חזר. וכשאבא חזר? ואבא חזר, אז הוא שמע על אמא, התאבל וזה, ופה, בשנת 43, אני עוד זוכר, זה אני זוכר. פה כבר אני מתחיל לזכור. הוא התחתן. לא התחתן, אחרי שנה התחתן. 4 שנים אחרי אמא הוא התחתן. ואמא חורגת, זה... ו4 ילדים, זה 5 ילדים, זה קשה לי. אז איך זה היה? זה היה לא קל. לא הסתדרתם איתה? לא, הסתדרנו איתה, היינו חייבים. אחותי הלכה, הייתה בת כבר 15, משהו כזה, או 16. אח שלי כבר הוא בגיל 20. אז הוא בגיל 21 התחתן. שמה? שמה. אוקיי. ואז התגלגל הכל ובא לארץ, ואני הייתי בגיל 13. עשיתי... לא. בגיל 13 היו מוראות. הערבים. ב-44. רגע, ב-47. בגיל 13, בן 11? לא, בן 11. עוד לא אצלו. אח שלי, משה, זכרונו לברכה, יותר גדול ממני בשנתיים, הוא היה לו יום הבר מצווה. היה מוראות. שמה היה אצלכם שמה, בכפר? בטריפולי. ואז מוראות, אלוהים ישמור. אתה זוכר את זה? זוכר את המוראות, אבל לא ראיתי. שמה אמרו לכם, הסיפור? הסיפור הוא ככה, הם התחילו במקום קוראים לו עמרוס. כן. בטריפולי, ושם הרגו 70 יהודים. ובגריין הרגו שם קרוב ל-90. כמעט כל היהודים שהיו חיים שם. וואו. כן. ממש טבחו כמו שאנחנו מכירים. בדיוק, אין רחמנות. ואבא שלי היה לו הרבה ערבים, היו קונים ממנו סנדלים בשביל, כל שנה באים המון בשביל לקנות סנדלים חדשים, והולכים לסעודיה. למכה. למכה.
ומה, הוא היה סנדלר או שהוא היה... גם היה סנדלר, כן. אז הוא כבר עזב הרבה את הפונדק וזה, והוא התחתן. ואז כשהוא התחתן, זה היה בית ששמר מסורת בעצם? כן, שמר מסורת. זאת אומרת, ראש השנה סוג מורת? כן, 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 כל הזמן. כל הזמן. כל המנגינות? הכל. מנגינות, מה זה מנגינות? בית הכנסת. כן, בית כנסת, כן, הכל. איזה חג אתה זוכר משם שהוא היה יוצא דופן או... יוצא דופן בדרך כלל פסח. כי מה? ששומרים על הכשרות והכל. בראש השנה אנחנו הולכים לבית הכנסת, קוראים לזה אל-חר אל-ווסטיה. אנחנו היינו גרים בשער החנונה, אז על ידו יש בית כנסת לסלאל חדרה, קוראים לה. הבית כנסת הגדול באל-חדרה, הירוקה. היינו הולכים לשם, כן. כל הזמן מסורת הייתה. אז אחרי המאורעות האלה? אחרי המאורעות האלה, אנחנו היינו ברחוב... השפיעו לכם? היה אסור לכם לצאת מהבית? אמרו לכם... לא, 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 לא. אנחנו, היה לו בית שהיו גם שכנים למעלה, יהודים, וקוראים לזה פום אל-באב. פתח של... כשהיה שקט, כבר נגמר הכל, ב-44, נגמר הכל, הגרמנים גמרו הכל, והלכו, ונגמר הכל. ב-47 היה מאורעות של הערבים. ב-45, 47, כשרצינו לעלות לארץ, היה מאורעות. פעמיים היה. אז ב-44 זה היה עד 45, ב-45, 44, היה שם מאורעות, זה בית משוגעים. אבא שלי היה מוזכרים ממנו שני חנויות, ואנחנו היינו גרים למטה, ויש לנו שכנים מוזכרים למעלה. היה לו בית גדול של 2 קומות. ואז אנחנו ברחנו דרך הגג. והכל, מאז לא ראינו את הבית. למה ברחתם דרך הגג? שברו את כל הדלתות בשביל להרוג אותנו. להרוג את כל השכנים. אז ברחתם לאן? לגג, וקוראים לזה פום אל-באב. פום אל-באב, שם היו יהודים. וברחנו לשם וניצלנו. חזרנו לבית של ההורים בחזרה, הוציא את האנשים שמוזכרים להם. זאת שאני אומרת לך, 2 קומות וזה, מכר אותה. ואז כבר התחילו להתארגן לצאת לארץ ישראל? לא, להתארגן לארץ ישראל ב-48, בסוף 48. זאת אומרת, היה לכם... הזמן שברחתם זה ב-47? כן, 45. בין 45 ל-44 היה מאורעות בית משוגע. ב-47 היו מאורעות, ואנחנו גרים כבר בטריפולי. לא חזינו, ראינו מאורעות. אז גרתם בטריפולי מתוך כוונה להמשיך משם לפה כבר? לא, גרנו בטריפולי, בשקט, ב-48, 49. אתה הולך לבית ספר? אני הולך לאיטלקית. הייתי קוראים לזה טרסה. זאת אומרת, כיתה שלישית. הייתי הולך לבית ספר איטלקי. ואח שלי היה צריך לנסוע לאיטליה. למה הוא גמר את הססטה. מי שגומר שם בטריפולי את הססטה, מי שיש לו כסף, אז הוא נוסע לאיטליה ללמוד, להמשיך ללמוד. אז הוא נסע לאיטליה? לא. הוא נסע להתארס. והתחתן בין גיל 21. שמה? שמה. ובא לארץ, נולד לו בן גם, בברנדס היה גם. מתי הוא בא לארץ? ב-49. בסוף. ביחד איתכם? לא, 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 לא. הוא לבד. אני גם לבד. אתה עכשיו, רגע, אבא עם האישה השנייה. יושב שם. נשאר שם. נשאר שם. ואתה גומר את הכיתה השלישית? כן.
ואז אתם עולים לישראל? לא, אני לא עולה לבד. היה זמנים שאתה בורח לאונייה, לא בלי פספורט, בלי שום תעודות. אז אני ברחתי עם אחד, קוראים לו ססי, שהיה מציל באולגה. אוקיי. אני יחד איתו. ברחתם לאונייה? ברחנו לאונייה, התחבאנו שם 3 ימים ו3 לילות. והם מחפשים אותנו. ואז האונייה הפליגה? הפליגה, אז יצאנו. אני הלכתי לעבוד במטבח, הייתי בגיל בדיוק עם הבגדים של בר מצווה. ברחת מהבר מצווה שלך? כן. ואבא שלך לא ידע? לא ידע. זאת אומרת, הוא חשב שאתה הולך לבית כנסת? לא, הולכים לטייל עם החבר'ה. ואז בדיוק בשעה 2 בא אליי ססי, הוא אומר לי, מה דעתך נלך לישראל? אמרתי לו, יאללה, קדימה. לא נפרדת, לא כלום. שום דבר. מה עשינו? היה שמה שמכוניות מסע באים, ממלאים בגדים לאנשים שנוסעים. ואז אנחנו נכנסנו מתחת לכל הבגאז'. הפלגתם והגעתם לחיפה? הגענו לחיפה, ירדנו בשער... לא, בתוך ההפלגה עבדתי גם במטבח של האונייה, קיבלתי $1 ליום. יפה. כן. הייתי בן 13 כבר. ואז ירדנו לשער עלייה. ירדתם לשער עלייה, ילד בן 13 לבד. לבד. מה עשית? ישבנו שם התחלתי גם שם לעבוד במטבח. בשער עלייה. בשער עלייה. אז בא בדיוק אח שלי, הוא היה כבר בארץ. בא לחפש מה שם. איך הוא ידע שאתה שם? אבא כתב לו? אמר לו? לא, אבא שלי עוד לא הגיע. לא, אבל איך הוא ידע שאתה בשער? לא ידע. אז בא אחד אמר לו, אתה יודע שאחיך, נדמה לי שאחיך אפרים נמצא פה. חיפש, מצא אותי. אז נסעתי איתו הביתה. רגע, בא אח שלך, לא ראית אותו כמה זמן? 2 משהו כזה. פתאום אתה רואה אותו, איך זה... הוא היה באגרובנק, היה גר. התרגשתם? בטח. פגישה מיוחדת? כן, ספר בחור. לי על הפגישה. אז הוא אומר לי, מה, איפה ההורים? אמרתי לו, לא באו, אין אף אחד, ההורים נמצאים שם עוד. הלכת איתו? הלכתי איתו 2 שבועות. לא, אצל מניה היינו 2 לילות. למה? לא משנה, אמא של אשתו אמרה מה, עוד בעל, עוד... לקחתי את הרגליים והלכתי פה היה, פה בנווה חיים, היה שם מוסד. עכשיו זה האולפנה, דתיים. שם היו חדרים ולקחו אותנו הסוכנות. לקחו אותנו הסוכנות, אני הייתי שם עם אחד רומני, אחד זה. אז היו 2 רומנים, מה אתה? אמרתי לו, אני מלוב, מטריפולי. מה אתה? הוא אחד הונגרי, אחד רומני. אתה תלך לעבוד בנגרות, עליי. אתם תלכו ללמוד. ישר ככה. אני אמרתי, טוב. הלכתי ללמוד נגרות. בית ספר, עכשיו היו בית ספר, פה בחדרה, בפינה, פה ברחוב הזה, דתיים עכשיו. בית ספר דתי. אז למדת נגרות? למדתי נגרות, למדתי שם איזה 1.5 שנה, 2 משהו כזה, ואני הולך לישון שם, הסתדרתי באוכל. היה אחד גרמני בנווה חיים, באתי מהבית ספר, מתקן לו רשתות, משהו כזה, ונותן לי בשביל לאכול. אחר כך אני ראיתי שאין לי ברירה, הלכתי לעבוד בשער מנשה. בבית משוגעים שם? כן. מה עשית שם? צבאות. הלכתי עם אחד הונגרי, עבדתי שם איזה 3-4 חודשים,
משהו כזה, הייתי כבר בגיל 15, 16, משהו כזה. אז הוא אמר לי, תשמע, יש לי עבודה ביפו, תבוא תעבוד. אמרתי לו, יאללה, אני הולך, קוראים לו נייגו. כל הזמן הזה אין לך קשר עם אבא, שום דבר? שום דבר, שום דבר. הלכתי לשם, אחרי איזה 3 שבועות, משהו כזה, בא אליי, אומר לי, אתה לא תשן בבית ספר יותר. אז איפה יש לי תשמע? אצלי בבית. הבן אדם הזה הוא היה טוב, אבל איזו אישה טובה וזה. ישבתי שבוע שלם מאוכל שם, אחרי עבודה, ויושן אצלם בבית. אחרי איזה שבועיים, אין לו ילדים, והוא מבוגר כבר, כנראה מהדורות של הגרמנים, אתה יודע, שבאו. אז בא אליי, אומר לי, תשמע, מה דעתך, אשתי אומרת שנרשום אותך אצלנו, תאכל כאן, תשתה, ואל תעבוד, נשלח אותך ללמוד על חשבוננו, הכל, אבל מה? תהיה זאת אומרת, נרשום אותך. אני אמרתי לו, לא, אני לא רוצה. אני מחכה להורים שלי יגיעו. הוא אומר לי, מה אכפת לך? אין לי חדר, בית, או בית בתל אביב. אתה תגור, נרשום אותך בן, זה. אמרתי לו, לא הסכמתי, האמת. לא יודע אם אני הצטערתי או לא, אבל... לא חשוב, לא הסכמת. לא הסכמתי. לדעתי השטן. היה מיליונר. אוקיי. אז הוא אומר לי, תראה, אם זה ככה, תחזור לשער מנשה לעבוד צבאות שם אצלי. הוא היה הקבלן של שער מנשה. זאת אומרת, אם אתה לא מקבל את זה, אז אנחנו לא... כן, הוא לא תשן אצלנו. אשתי מרוגזת, עצבנית, היא רוצה שאתה תהיה בן שלנו. אין לו משפחה, אין לו אף אחד, הוא אומר לי, בעולם. טוב. אז חזרתי לשער מנשה, היה לי סידר לי חדר, ועובד שם. עבדתי. לא חזרתי. בדיוק הגיעו ההורים שלי אחרי לארץ. לאן הם הגיעו? לאור עקיבא. איך ידעת? לא ידעתי. אחר כך האח שלי, קוראים לו שמעון, זכרונו לברכה. אמר לי, ההורים שלך באו באור עקיבא, הלכתי לשם. הלכתי לאור עקיבא, ראיתי אותם, חיבקתי וזה, ואז התחלתי לעבוד פה, אחד קוראים לו פלדמסר. גם גרמני, אין לו ילדים, אין לו אף אחד. עוד אחד. אבל הוא היה בחור. אין מה לדבר. אז כבר הייתי בגיל 19, 20. צבא וזה או ש... איך? היה צבא או שלא הלך? אני לא, צבא לא שחררו אותי, למה מהעין הזאת לא רואה. אוקיי. לא רואה בכלל כמעט. עבדת? עבדתי אצל פלדמסר. גרת פה בחדר? בחדר. גרתי באור עקיבא. אצל אבא. אצל אבא. ועבדתי אצל פלדמסר. פלדמסר היה מת עלינו. לא... אני צבעתי את בית חולים הלל יפה גם. כן. והתחתנתי. איך נפגשתם? יום אחד אני עולה לאוטובוס, היא הייתה עם החברה שלה, אמרתי, איך קוראים לך? מרים. ואיך קוראים לה? דורינה. אז באה דורינה, אמרה, אני יותר מבוגרת ממנה, אני תכיר אותי. אמרתי לו, לא, אני רוצה אותה. היא הייתה בת 17 או 16 וחצי. והתחתנו, היא הייתה בת 17 וחצי, משהו כזה, התחתנו. ופלדמסר, זה היה החיים שלו. הוא אומר לי, יבוא ילד או ילדה, אני רוצה שתתנו לי... הילדה הזאת הייתה, אז בדיוק נולד לנו, קוראים לה אחד, קוראים לה מלי. היא עכשיו סגנית בית חולים הלל יפה. סגנית מנהלת. היא למדה
אחות, למדה גם בארצות הברית. שלחנו אותה. אני אוהב לתת לילדים ללמוד קודם כל. החיים שלי. לא אכפת לי לא לאכול, לא לשתות, העיקר שילמדו. ומאז תודה לה התקדמנו. כמה ילדים יש לך? 5. ונכדים? נכדים 14. ויש נינים כבר או ש... יש. וואו. מה, יש בת... יש עוד 2. יש לנו בת 62. מה לשתייה? וואו. זמן רץ. אנחנו גרנו... אז מה חשוב לך שהילדים, מסר שהיית רוצה להעביר לילדים שלך? אני אגיד לך את האמת, זאב פלדמסר זה בן אדם שקשה מאוד להשיג בן אדם כזה. הוא גרמני, הוא יקי. יש לו בית פה. הוא היה מחבב אותי, הוא אומר לי, תשמע, אני מבטיח לך שכל ילד שתיתן לי אותו, מה זה תיתן לי? זאת אומרת, לרשום לו, כאילו שהוא גדל אותו, אין לו ילדים, אין לו שום דבר. הוא ואשתו. אני תמיד הייתי הולך לאכול אצלו. לא שנשוי. אז הוא אהב את הבת שלי, שנולדה, גם לה אמר. כן, הוא בא למעברה, אני לא אשכח. בא למעברה, הוא התחיל, אבל ראה לא, אז שחרר והוא היה בא לבקר. אבל הוא היה, האמת, לא לשקר אותך, הוא היה מחבב אותי והיה נותן לי, זאת אומרת, בצד כסף. כן. ומאז, תודה לאל. עם אבא נשאר הקשר כל הזמן? כן, כל הזמן. עד מתי הוא היה איתנו? הוא נפטר בגיל 62. הוא היה איתנו אחרי 2 ילדים, במעברה. לא, נפטר בשיכון. מלי ועמוס נולדו. כן, 2 ילדים היה לנו, והוא היה מחבר, היה כל הזמן בא. תמיד בא. זאבי שיהיה בריא נולד באולגה. לנו יש, נולדו 2 באור עקיבא, בן ובת. ואחר כך אני קניתי באולגה, בית. גרתי 2 באולגה, לא מצא חן בעיניי. אז עברתי ללומיר. בלומיר גם מכרתי, ועברתי בבוטקובסקי. קניתי שם שיכון, ולא, האמת, אני הייתי מסודר בעניינים, סדר בסדר. תודה לאל, לא היה לה חסר לנו שום דבר כסף. נולדו לנו שם, פה, בן, ועוד בן, ובת. כן. יפה. וכולם למדו, כולם גמרו אוניברסיטה. יש איזה געגוע לטריפולי? לטריפולי שהיינו בתוניס. אנחנו היינו יותר מחודש בתוניס. לא, היינו בעולם קצת, טיינו. אבל בתוניס היא אהבה את תוניס מהמוות. אז נשארנו שם איזה חודש ושבוע, משהו, 40 יום. הלכנו לגבול לטריפולי, לא נתנו לנו להיכנס. אמרו, תעבור את הגבול, אתה כבר גמור. הגענו עד לגבול. יפה. כן. רוצה להגיד לך תודה רבה. והגענו לכאן, היינו גרים אחר כך קניתי בית, מכרתי בה, וגרתי פה. אבל רק במשפט אחד, למה חשוב לך הלימודים, היה חשוב לך? אני אגיד לך את האמת. אני אהבתי ללמוד. זה א'. ב', הרבה סבלתי מאשכנזים. גם. אני רציתי של יום מהימים לא יגידו מזרחי או שמשהו. ואמרו הרבה. אמרו. מה זה? היום הקימו אותך מהאוטובוס, שישב אחר, אשכנזי. מה זאת אומרת? תספר לנו על זה.
זה לא נעים. לא, נעים. נעים, תגיד מה ש... אני תכף קניתי אוטו. אז באור עקיבא כבר. באור עקיבא קניתי, באולגה. הייתי עולה... עוד לא היה לנו אותו. באולגה, כן, היה לנו אופנוע, של גלי. של גלי, לא שלך. שותף שלי. אני תכף נהייתי קבלן. היינו עולים לאוטובוס, אני בגיל 17-18. ירבה אליך אחד, קום! למה קום? תן לו לשבת. אני אומר לו, זה יותר צעיר ממני, ילד בגיל 12-11, שהוא יקום וייתן לבן אדם המבוגר הזה יקום. לא! אתה תקום. קצת פעמיים, אני רבתי עם מישהו שם. לא היה לי נעים לעשות לי את זה ככה. אז החלטתי לעבור מאור עקיבא. הלכתי לאולגה עוד יותר גרוע. שמה המזרחנות הרגה אותי. אני לא יודע, כדאי לדבר על זה, מה לא... שאתה מרגיש. לא, אני הרגשתי שצריך לעזוב את המקום, בגלל שהילדים שלך לא יהיו בני אדם שם באולגה. בואו נגיד את האמת. היה בית ספר טוב עבור באחד העם, שם, באחד העם, לא באחד... לא זוכרת, אני זוכרת באולגה, אבל למטה הייתה... באולגה ד' הייתה בית ספר, יש עד היום. עוברים אלייך. עד היום. הבית ספר קיים. הוא נמצא עד היום. עד היום בית ספר הזה קיים. הייתה לומדת שם. הילדה שלי, אני ראיתי אותה שהיא מפותחת וזה. אמרתי, יאללה, נמכור את הבית, ועברתי לחדרה. ואז היא למדה בבית ספר... לאחיות. לא, בית ספר... מי, מלי? ב- היא למדה בבית ספר לאחיות בליאפה. רגע. ושם התקדמה. לא, בית ספר רגיל. ביסודי, בתיכון. היה ביסודי. בארלוזורוב. בארלוזורוב. ואז מארלוזורוב עברו לתיכון חדרה. מתיכון חדרה, אחד אחות, זאת בבית חולים, סגנית, אחד רואה חשבון, אחד בית ספר תיכון חדרה או בית אליעזר, אחד קבלן רציני, זה חלקי חילוף, ואחד גמרה ביולוגיה וכימיה בבאר שבע גם הם כולם באר שבע. שניים באר שבע, אחד פה בליל יפה, והיא למדה בארצות הברית גם, שלחנו אותה חצי שנה. למדה.